סבבה, זה נראה לי שזה התחיל. כן, זה התחיל. התחיל. אהלן. אמא, אבא. אמא, אני אוהבת אותך, אני ממש מתגעגעת, אני מחכה כבר לרגע הזה להגיע הביתה. כל היופי שפה מסביב, כמו שאת רואה, לא משווה את הבית. לא משווה. רבע ממה שיש בארץ. רבע ממה שיש. אהבתי משהו לאמא? אמא, אבא. וואלה. אבא, אמא. מתגעגע. אז הנה אנחנו נראה לכם קצת... אין הרבה מה להגיד, אבל... תהנו מהנוף. באמת אין מהנוף. זה גם אחד מהנוף. כן, זה נראה, זה גבוה. באמת גבוה. גבוה כמו בית. כן? זה אחד הנופים. זה הבניין שנקרא, שכחתי איך הוא נקרא. Empire State Building. רואים? כך, בבקשה. What's the name of the building? Which one? This one? Yeah. Empire State Building. Empire State Building. Thank you. You gone already? I was in the CN Tower in Toronto. You know, in Toronto? Oh, The CN Tower is much more higher, you know, in the glass on the floor, so it's more scary. Oh, this is higher. This is higher? This is higher than the This CN is Tower. 500 feet, half mile. Yeah, this half mile on to the sky. CN Tower? Yeah, the CN Tower in Toronto. It should say it's higher from this one. They say it's higher. It's not true. How many meter is this one? 400, right? Just about. No, this one is 500. Over there is 550 550? meters. Alright, I'll have to check into that one. Okay. Go and check. הנה מסוקים. זה מסוק. זה מסוקים. הנה מסוק אחד. אתן לכם מסוק אחד. לא נותן. הוא נשאר שם באוויר, הוא מצלם אותנו גם כן. טוב, אנחנו נחזור אלינו. מה אפשר להגיד? מה נגיד? שכיף פה זה כיף פה ויש פה ויו לפנים, חבר'ה, לפני פנים. הנה פסל החירות שם. מי שמעוניין לראות אותו, את פסל החירות בקטנה כזה. שם את הנקודה היא שעומדת שם, בקושי רואים. בהזדמנות אחרת. בהזדמנות אחרת, כן, נראה כמו אוריקה. זהו, זאתי נורית, מראשון, 11 זמניות. זה אבי אחי, וזה אני. זה אנשים, וזה הנוף. כן, זה. תראה לה את הרצפה. זה ברצפה סתם? לא, אין משהו ברצפה. רואים? זה, עשינו לכם סיבוב של 360. זה ממש מדהים, באמת שווה להיות פה. שמגיע לניו יורק, שינסה את כל מאמץ 34th and 5th Avenue, שווה, מדהים. והנה חזרנו ליונה. יונה? מה קורה יונה? אחלה יונה. נסיים עם יונה או נסיים עלינו? No, what do you say? What? Which one is more higher? I still say this one. You still say this one. Okay, I was there months ago. So I'm telling you, You gotta remember, I'm not Canadian, so of course I'll never see theirs as higher. Okay. אז יאללה, בוא נגיד שלום. אוהבים, מתגעגעים. אמא, אני מתה עלייך, חולה עלייך, חוץ מריקי. אני מתגעגעת, אבא, אמא, אתה גם. תראה את זה בעזרת השם. ובוא נגמור את הסיפור לשם שינוי, תתחיל ליזו, שמעון, יגאל, אני, נירו, עוזי נעמי, אבי, מה קורה? יוסי, מה קורה איתך יוסף? אני פה, ומיחוש, מיחוש הגדול. יאללה, לסם. אוהבים אתכם, ביי. ביי.